עכשיו בואו נדבר על חובות, אבל הפעם מלמעלה. החוב הגדול של כולנו, החוב של מדינת ישראל. הקורונה הקפיצה את החוב הזה במהלך השנה שעברה, 2020, בלא פחות מ-20%, חמישית. הוא זינק מ-823 מיליארד שקל ב-2019 ל-984 מיליארד בסוף 2020. ישראל היא לא המדינה היחידה שזה קרה לה. בעשור האחרון התנהלנו בצורה אחראית, החזרנו הלוואות והקטנו את החובות שלנו ואת היחס בין החוב שלנו לבין מה שאנחנו מייצרים, מה שנקרא יחס חוב תוצר. אבל אז הגיעה הקורונה וטלטלה את הכל. הממשלה הייתה צריכה להשקיע מיליארדים בבריאות ובתוכניות סיוע כלכליות, גם ברכש חיסונים, ועל כל זה צריך לשלם מאיפשהו. מה שגרם לחשב הכללי, אם תרצו מנהל החשבונות של כולנו, לגייס חוב. או בעברית, לקחת הלוואה. אפשר לקרוא לזה בכל מיני מילים שנשמעות מתוחכמות, כמו אגח, אגח מיועדות ופקדונות, אבל בשורה התחתונה, במהות, זה מה שזה, הלוואה. עכשיו בואו נסתכל קצת יותר מקרוב על ההלוואות האלה. מאיפה הגיע הכסף? בדרך כלל, המדינה מגייסת את רובו כאן בארץ, מגופי ההשקעות הגדולים. התפיסה היא שפחות מסוכן להשקיע במדינה מאשר במניה של איזו חברת הייטק. לכן הפנסיות שלנו מושקעות במדינה. רק חלק קטן יחסית מההלוואות של ישראל נלקחות בדרך כלל מגופים זרים. אבל שימו לב למה שקרה בשנה שעברה. הצרכים של מדינת ישראל גדלו מצד אחד, מצד שני, המצב הכלכלי של הגופים הישראלים נפגע גם הוא, לכן החשב הכללי יצא לגייס כסף בחוץ. אם בסוף 2019 היקף איגרות החוב הישראליות שנמכרו למשקיעים זרים היה בסך הכל 62 מיליארד שקל, במהלך 2020 הוא כמעט והכפיל את עצמו והגיע ל-117 מיליארד. כשמסתכלים על זה באופן יחסי, אם ב-2019 לקחנו רק 13% מההלוואות שלנו מחוץ לישראל, ב-2020 28% מההלוואות שלקחנו היו בכסף זר מגורמים לא ישראלים. ולמה זה משנה? כי כשלובים כסף בחוץ, הרבה יותר חשוב מה אומרים עלינו, אי שם באותו עולם שנמצא מחוץ לשכונה הקטנה שבה אנחנו חיים. או במילים אחרות, כשאתה מלווה כסף בחול, הרבה יותר חשוב לך מה אומרות עליך חברות הדירוג הבינלאומיות, שהן אלה שסוקרות את המצב כאן עבור המשקיעים הזרים. ככל שישראל תבחר או תיאלץ להמשיך ללוות כסף גדול בחוץ, המילה של החברות האלה תהפוך לי יותר ויותר משמעותית לכיס של כולנו. ככל שהדירוג של מדינה גבוה יותר, כך הריבית שהיא נדרשת לשלם על הלוואה שלקחה נמוכה יותר. ככל שהדירוג נמוך יותר, כך הריבית עולה ועולה ועולה. בינתיים זה לא נורא, דירוג האשראי שלנו נחשב גבוה, ולמרות המשבר הכלכלי וכל מה שקרה כאן בשנה האחרונה, חברות הדירוג הביעו בנו אמון ולא הורידו אותו. עדיין. אני אומרת עדיין כי נקווה שהן גם לא יעשו את זה, אבל בכל זאת הן סימנו בדוחות האחרונים שלהן עלינו תמרורי אזהרה. וכן, עכשיו הגיע הזמן להכניס פוליטיקה לתמונה. חברות הדירוג הזהירו מכל מיני סיכונים שיש כאן, אבל המשמעותי ביותר שבהם, וזה שהולך ומחריף כל הזמן, הוא חוסר היציבות הפוליטית. הן סימנו את העובדה שאנחנו נמצאים בלימבו, לופ בלתי פוסק של מערכות בחירות, ושנתיים שבהן לא באמת קמה כאן ממשלה יציבה, כעובדה שעלולה להביא להפחתת דירוג האשראי שלנו. ולפחות אם לשפוט לפי הדרמה הפוליטית ששוברת שיאים כמעט פעם בשעה בימים האחרונים, כל זה עלול לעלות לנו ביוקר.